שלא ראית את מכונית החלל, שהיא יכולה גם להפוך לחללית. נכון. והיה בחייזרים, והיה גם מין ביצה כזאת שהייתה בחלל, והביא אותם לחללית. והיה כוכב לונה וכוכב שבתאי. נכון. והיה רדיוס ריח. זה מה שאתם ציירתם עכשיו? כן. כן, אבל מחקנו את זה ועכשיו אנחנו מציירים את חללית החשמל. נכון. שזה עם אנשי חשמל. וואה, חללית החשמל. זה מאוד. אתם מתרגשים לקראת הטיול היום? כן. אני רואה שעובד עצור, אני מתרגש. למה לא מתרגש? כי זה לא הטיול שלו, זה הטיול שלי. אבל אתה גם בא, כולם באים. אפילו רואי כי בא. אתה אומר כי זה הכיתה של נובה. צריך שכפל את שני אלה. פשוט מתוקים. אתם מתוקים? כן. מה פתאום מלוכים?